hacer espinela. Vuela, vuela, mi amor, vuela, la tu aceite espinela. Mi sentivo come un fiore che senza acqua morirà. Ma da quando una farfalla su un fiore crescerà, alla fine di stagione, quando tu ti stancherai, so che prima di morire dal tuo fiore tornerai. Da un fiore su un altro, non importa basso o alto, vola, vola mia farfalla, la tua sete a spegnerla. אבה פרנסיס, תשמע, אבה פרנסיס מושמעת כאן בגלי צהל, ציפורי לילה שבוע אחרי שבוע, הזמרת הנהדרת הזאת, איכות קולית מדהימה, לילה טוב להיסטוריון המוזיקה, חובב סן רמו, מה עוד אני אגיד, דודיפדיה מהלכת, דודי פטימר, לילה טוב. לילה נפלא, בן, מה שלומך? בסדר, איזה כיף בימים כאלה קשים לחזור למוזיקה הזאת. כן, בייחוד לצלילים האלה הקסומים, אתה יודע, זה צלילים שתמיד תמיד עושים טוב על הלב, ורק תני לציין שמה ששמעת, הפרפר, זה שיר מפסטיבל הקצב הלועזי. אז היה איזה ניסיון ליצור מעין סן רמו כזה בארץ, גבי קריספין, זכרונו לברכה, מפיק, היה גם זמר, הוא החליט לקבץ כל מיני אומנים, צביקה פיק ששר שם באיטלקית, ומשה הלל, ואיבה פרנסיס, וכל מיני זמרים כאלה, עדנה לב, עליזה זיקרי, והם שרו שירים בשפות שונות. וזה אחד השירים היפים שכתב ג'קי וולש, שגם זמר, היה לו להיט אליונור. בארצות הברית ג'קי וולש. נכון, היה לו שיר אליונור. נכון, נכון. ואלי קניאל הלחין, אלי קניאל, אבא של נועם. כן, זכרונו לברכה. הפסטיבל הזה מחזיק מעמד של תקופה מאוד קצרה. הפסטיבל הקצב הלועזי, האמת שזה סיפור די מעניין, למה הפסטיבל הזה התקיים שנה אחת בלבד, הם הזמינו את העיתונאים וכלי התקשורת וכל זה, פתאום ברגע שזה היה אמור להתקיים, פרצה מלחמה, אז לא הגיע תקשורת, עכשיו אין תקשורת, אין לך סוד, אין זה, אתה מבין? נחס. תגיד דודי, ואם אנחנו מסתכלים לאורך השנים, זמרים שלקחו מהסגנון הזה של סן רמו, שאפשר לשים עליהם את האצבע, שזה באמת היה הסגנון שלהם, זה מה שפרץ להם את הדרך. תראה, דורון מזר זה המוביל אולי. כן. יקיר התוכנית שלכם, אני משער. נכון, נכון. שהוא באמת לקח את הסגנון הזה, הוא פרץ עם השיר של טוטו קוטוניו, אבל היו הרבה זמרים שהושפעו מפסטיבל סן רמו, כל הזמרים של התקופה היא, צביקה פיק התחיל ניסים סרוסי. ניסים סרוסי כמובן, שני תבורי, כל אלה הם התחילו מהסגנון של סן רמו, זה מה שהשפיע עליהם. כן, זה לא רק היה הביצוע, זה גם היה הלוק, וגם היה התחושה הזאת שצריך באמת, איך אומרים, לא רק לבוא ולשיר, אלא לבוא עם הרבה כבוד כשאתה בא כבר לבצע שיר. גם בוא נציין שיגאל בשן, יגאל בשן אפילו התארח בפסטיבל פלרמו, שזה היה סוג של קרוב לסן רמו, כאילו כולם שרו בסגנון הזה המלודי, אתה יודע, עם כל ה... ולתקופה יותר מאוחרת אנחנו שומעים ביצועים כמו שאופר לוי פתאום לוקח את חוליו אגלסיאס ועופה את מאוהב בגשם, וזה הופך להיות להיט היסטרי. והיו עוד זמרים, אבנר גדסי, אלי לוזון, שגם אותו אנחנו נשמע עוד מעט, גם כן לוקח, וכמעט, גם בדיסק שלו הנשמה הוא מכניס שם איזה שיר אחד שהוא סן רמו לגמרי. זה חסר לך היום במוזיקה? מאוד חסר, אבל זה שייך לסן רמו, זה כאילו, אתה יודע, אם אנחנו מסתכלים על ההיסטוריה, זה שייך לשנות ה-60 וה-70, למרות שעד היום יש פסטיבל סן רמו, אבל זה לא אותם הזמרים, הקול הענק והלחנים והעיבודים העשירים,
כן, זה חסר, אבל אתה יודע, הזמנים משתנים, אז... אתה יודע, דיברנו... אבל יש לנו את הצלילים. שוחחנו בתחילת התוכנית עם ויולה ברנס ססון מרומא, והיא גם כן, זאת אומרת, בתור מישהי שחיה שם כל כך הרבה שנים ומלווה את הפסטיבל הזה... גם, לא, אין חיבור, כאילו, אם פעם היו זמרות כמו דלידה ובובי סולו וטוטו קוטוניו, היום זה הפך להיות פסטיבל פופ. כן, סולדי, אתה יודע, זה שזכה. כן, סולדי, זה ממש נותן, זה ממש סן רמו, סולדי, כן. יפה. אבל מזל שיש את הצלילים האלה שאנחנו יכולים לשמוע ולחזור, ויש עדיין זמרים שמשחרים את זה, סמי וילה וכל מיני כאלה שעדיין מנסים לשיר את השירים האלה ו... אולי זה לא מצליח כמו שאתה יודע, כמו פעם, אבל זה עדיין מבורך. עדיין מבורך, ובתוך הדודיפדיה אפשר באמת באמת לשים את האצבע על הרבה מאוד ביצועים כאלה עוד מהתקופה הזאת, דווקא של זמרים שלנו מכאן, שבאמת לקחו את המקור האיטלקי, ואיך אומרים, טיפה טיפה סיבבו אותו לכיוון שלנו. דודי, מה נגיד בימים כאלה? רק בריאות. תמשיך והרבה מוזיקה, ותמשיך ככה לעלות לנו כל מיני דברים מהאוב. זה כיף וכיף כיף כל מה שאתה עושה. תודה רבה. תודה רבה לך. תודה רבה. לילה טוב. אנחנו נשמע עכשיו את אקי.